הוא אליך שמן זית זך כתית למאור להעלות נר תמיד. באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני אדוני חוקת שלום לדורותם מאת בני ישראל. יום זין באדר, אמנם זה מחלוקת זין באדר א', זין באדר ב', זה יום פטירת משה רבנו. בפרשת השבוע הזאת שמו של משה רבנו לא מופיע. לא כתוב ויאמר השם אל משה לאמור. כתוב פה ואתה תצווה. שמו לא הוזכר. למה? מפני שאמר על הקדוש ברוך הוא, אם אין מחני נא מספרך אשר כתבת, הפרשה הזאת לא מוזכר שמו של משה רבנו. משה רבנו מאור העולם. זכרו תורת משה עבדי. כל התורה נקראת על שמו של משה רבנו. זכרו תורת משה עבדי, וזאת התורה שעשה משה לפני בני ישראל. כל התורה קרויה על שמו, שהוא מסר נפשו על עם ישראל, והוא עלה לשמיים שלוש פעמים כדי להוריד תורה. וזה אותו משה רבנו, רבותיי, שהלך איתנו במדבר 40 שנה. אותו אחד שבמצרים נלחם בפרעה וכל החרטומים שלו להוכיח את מציאות השם. וזה אותו משה רבנו, רבותיי, שבסופו של דבר לא נכנס לארץ ישראל, כי הוא מסר נפש למען כלל ישראל. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. מה זה ויקחו אליך? רבותיי, צריכים אנחנו לקחת את עצמנו אל משה רבנו, לקחת את עצמנו אליו, ולראות איך בן אדם צריך להעיר. כן, הדוגמה שלי היא משה רבנו. מי צריך להיות לי סמל ודוגמה והיו עיניך רואות את מוריך? מה אני אמור לתת לבן שלי מגיל קטן לראות? מגיל קטן להכיל בקרבו? לראות דמויות הוד, דמויות של גדולי עולם. והיו עיניך רואות את מוריך. כשילד גדל עם תמונות בראש שלו, תמונות של צדיקים, אז הילד הזה גודל קדוש. אבל בר מינן, ילד שרואה מגיל קטן כל מיני שטויות וכל מיני סרטים וכל מיני אבלים, מה אתה מצפה שיצא מהילד הזה? לאן הוא יגרר? לאן הוא יימשך? והיו עיניך רואות את חמוריך. מה הוא רואה שם? שטויות ואבלים. לאן המוח שלו נמשך? לשם. מה שהוא רואה, לשם הוא נמשך. הלומד ילד למה הוא דומה לדיו כתובה הנייר חדש? מה לימדת אותו? זה מה הוא לוקח איתו. הוא לא יודע כלום, אין לו דעות קדומות. אתה מעצב את הדעה שלו. אתה לוקח אותו כמו פלסטלינה, ואתה מעצב אותו. זה ילד. משה רבנו, רבותיי, כולנו צריכים לדעת שאני מסתכל על החיים שלי, אני צריך לשאול את עצמי, איך אני יכול להגיע למדרגה כזאת, שגם אני אהיה עבד השם, אנא עבדא דקודשא בריך הוא, להעלות נר תמיד. לא שאני מת ידליקו לי נר, שאני חי הנר שלי יהיה דולק. נר השם נשמת אדם. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אומר המדרש, נרי בידך. הנר שלי ביד שלך. מה זה נרי בידך? כי נר מצווה ותורה אור. הנר שלי ביד שלך. ונרך בידי. הנר שלך נמצא אצלי ביד. מה זה הנר שלך? נר השם נשמת אדם. שמור על נרי ואשמור על נרך. אתה תשמור על הנר שלי, על התורה ועל המצווה, אתה תשמור על הנשמה שלך שלא תצא ממך. אתה תחיה, אתה תאריך ימים, אתה תזכה לטוב, אתה תאיר. אבל אם חלילה, רבותי, חס ושלום, אדם בוגד, אדם לא שומר את אותו נר שנתן לו הקדוש ברוך הוא. כמה הדבר הזה נורא, כמה בגידה היא נוראה. בעולם, באותה נשמה שנתן לך, שצריכה להעיר באור יקרות, אתה הולך ומכסה אותה ופוגם אותה בכל מיני פגמים שהשם יצילנו. כמה הדבר הזה נורא היום. האור של הנשמה של האדם הרי הוא מבהיק מסוף העולם ועד סופו. חלק אלוקה ממעל. האור של הנשמה זה דבר הרי ש... זה לא גשמי. לכן אנחנו לא רואים אותו. רבנו ארי יכל לראות את כמה נשמתו של אותו אדם מהירה. כמה שהאדם יותר עוסק בתורה ומצוות, הנשמה שלו יותר מהירה. כמה פחות פחות. בר מינן עבירות, חסם, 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 עד שהוא כולו נראה כמו פנס שכיסית אותו בצבע. האור שלו לא ייראה. האור של האדם, רבותיי, צריך להיות מופץ למרחקים. איך אמר הבעל שם טוב הקדוש? שנפטר אור החיים הקדוש, הוא אמר, קבע הנר המערבי. קבע הנר המערבי. זה צריכים לדעת.
הנר שהיה דולק בבית המקדש, הגמרא אומרת, מה זה נרות של בית המקדש? מה מסכת שבת מביאה? מה זה הנרות של בית המקדש? וכי לאורה הוא צריך? תגיד לי, הקדוש ברוך הוא צריך שידליקו לו נרות? הרי כל 40 שנה הלכו ישראל לאורו של מקום. ועד היום אומרים בתוספות, גם אנחנו הולכים לאורו של מקום, יש שמש, הוא שם לנו ברקיע השמש, ויש לנו מנורה. שם הבורא יתברך שמש ברקיע, ומאירה לכל העולם כולו, מאיר לארץ ולדרים עליה ברחמים. אז אתה הולך מדליק לקדוש ברוך הוא נרות בשביל שהוא יראה. לילה כיום יאיר כחשיכה כאורה. אז מה זה, מה זה? העדות? אומרים חז"ל, העדות היא לכל באי עולם ששכינה לא זזה מישראל. אבל בית המקדש, אומרים חז"ל, ויעש חלוני שיקופים אטומים. מה זה חלוני שיקופים אטומים? אומרים חז"ל במדרש, מה זה? בדרך כלל, כשאני רוצה שייכנס אור לבית, אתם יודעים מה אני עושה? אני עושה את החלון מבחוץ קצת יותר צר, מפנים יותר רחב, שייכנס האור. בבית המקדש זה היה בנוי הפוך. צר מבפנים ורחב מבחוץ. למה? כדי שהאור מבית המקדש יצא לכל העולם כולו. איזה אור מדובר פה? אור של הנרות? האור של הקדושה, האור של הטהרה, האור של, של הרוחני הגדול והנורא הזה שהיה מאיר לכל העולם כולו. מה, אתם חושבים שזה נגמר? לא. הגמרא אומרת שהצדיקים הם מקדש. הם בחינת מקדש, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אור של כל צדיק וצדיק מאיר באותו מקום. איך כתוב שם אצל יעקב, אצל יעקב אבינו? ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. מה אומר רש"י? ויצא יעקב מלמד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם, שכל זמן שצדיק במקום הוא הודה, הוד, הוא זיווה, הוא עזיב, הוא הדרה. כל האור של המקום זה הצדיק שנמצא בו. הלך הצדיק מן המקום, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. אנחנו מנסים להבין שכביכול היופי של העיר במה מתבטא. היופי של העיר מהו? זה כיכרות שעשו בעיר, זה כל מיני עצים וגני שעשועים ופארקים, ועשו שם אפילו אגם עם מים בשביל סירות, וואה, ועשו איזה פינת חי. אח שלי, זה לא מה שאמרו לנו חז"ל. ההוד וההדר והזיו של העיר זה הצדיק. כל צדיק וצדיק שבעיר הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה, הוא האור של העיר. עד היום בן אדם ששומע את השם העיר נתיבות, מישהו פה היה בנתיבות? לא כל אחד היה בנתיבות, אבל עכשיו כשאתה שומע נתיבות מה אתה אומר? בבא סאלי. מה זה אומר? בבא סאלי. אומרים לך טבריה, רבי מאיר בעל הנס. מירון, רבי שמעון בר יוחאי. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה עכשיו. אם רבי שמעון בר יוחאי לא היה קבוי במירון, מי פה היה מכיר את מירון? מבטיח לכם שרבים לא יודעים מה זה המקום הזה בכלל. צפת. אילו בצפת, רבותיי, לא היו שם רבנו הארי והבית יוסף, ורבי שלמה אלקבץ בעל אחד אותי, ועוד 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 ועוד, כמה קבורים שם. מי היה מסתובב שם? מי היה יודע מה? צפת, זה מקום אחד בצפון הארץ. חרמון, היית יודע, הציתי שם סקיר. הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. הזיו של מירון זה רבי שמעון בר יוחאי. הזיו של טבריה זה קבורים שם הרמב״ם. הזכרתי רבי מאיר בעל הנס, והרמב״ם, ואביו של הרמב״ם, וקבורים לך שם בכניסה לרמב״ם תנאים, פילי פלאות. רבי עקיבא, טבריה. זה הגודל. כשאתה מזכיר ירושלים, אוהו, ירושלים, כותל המערבי, שריד בית מקדשנו, ומירושלים הר הזיתים, אוהו, איזה צדיקים יש שם. אוהו. אז מה? הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. ארץ ישראל יפה וגם פורחת. נכון? משתבח שמולד, בן פורת יוסף, בארץ ישראל הולכת ומשתכללת. ביום שהרב עובדיה עליו השלום נפטר, הרגשת כאילו כל הארץ נהייתה חושך. קיבו את כל האורות. הרמזורים איבדו את הצבע. הדשא נהיה ירוק אחר. אני אומר לכם, העולם איבד מהיופי שלו. נוי העולם זה הצדיקים. אז אדם, רבותיי, שבאמת יושב
ובונה את עצמו מבחינה רוחנית, לא רק גשמית. גם כשאתה עוסק בגשמיות זה מצווה, אבל גם מבחינה רוחנית הוא דואג לעצמו, הוא דואג לעולם. הוא לא מאיר רק לעצמו, הוא מאיר לכל העולם כולו. כשאדם עושה מצווה, אשריו היא שהכריע עצמו וכל העולם כולו לכף זכות. שמן זית זך, איך קונים את זה? יש כאלה מפחדים מקצת מאמץ. הלו, שמן זית זך קטית. אתה יודע מה זה קטית? זה בלחץ. אתה רוצה להצליח בחיים שלך בתורה, צריך קטית. קטטו עצמכם על דברי התורה, קשה, תמשיך. קשה לי, אין לי כוח, אני עייף, עוד מעט, אולי שבוע הבא, אולי עוד שבועיים, לא עכשיו, אולי בגיל 70. כל מיני תירוצים, כל מיני שטויות. דע לך, אם לא עכשיו, אם מתי? תפוס את הזמן, תראו כל הסדר של השס. איך אומרים את זה בראשי תיבות, כל הסדר של השס? זמן נקת, זרעים, מועד, נשים, נזיקים, קודשים, טהרות. זמן נקת. זה מי שתופס את הזמן ונוקט, תופס אותו בידיים שלו. אי אפשר להכיל את זה ברעיון. אתה רואה את הגודל של הספרים, זה נראה לך לא נגמר. אבל כשאתה מתחיל ללמוד, נהיה לך סייעתא דשמיא, ואתה לא מאמין איך סיימתי את זה וסיימתי את זה, וגם את זה סיימתי, משתבח שמו לעד, ואני זוכר את זה ואני זוכר את זה. המדרש אומר, הטיפש הזה נכנס לבית המדרש. מה זה כל הספרים האלה? מה פתאום? זה כל? זה אפילו לא התחלה. היו מלא! בורע. אז המדרש על החכם נכנס. הוא מלא ספרים. זה הכל? לא, יש עוד מלא. מה אתה אומר? טוב, מה אכפת לי אני? בוא נלמד היום קצת. ונראה מה, לא עליי יום לך לגמור. אומר המדרש, היום לומד פרק ומחר פרק עד שנמצא בידו כל הספרים כולם. לא עליך עם מלאכה לגמור, בין אתה בן חורין להיבטל ממנה. למה אתה מתבטל? אתה לא בן חורין להיבטל, אתה לא, אף אחד לא ביקש ממך, לא עליך מלאכה לגמור. אבל תראה שאתה רוצה. אדם שמראה שהוא רוצה, גם אם לא הספיק לגמור הכל, בשמיים נותנים לו שכח, יהיה לו גמר הכל. יש סיפור מרבנו הארי, רבנו הארי הקדוש, הביא לנו רעיון. סיפור פלא פלאות, הגיע לרבנו הארי הקדוש, שזה יהודי אחד. אתם יודעים, רבנו הארי זה היה מפחיד, אנשים היו מפחדים להיפגש איתו. הוא היה מסתכל על בן אדם, הוא היה רואה על המצח שלו הכל. איזה עבירות הוא עשה, מה הוא עתיד לעשות בהמשך שלו, איזה גלגול הוא, כמה פעמים, כמה גלגולים הוא עבר בעולם הזה. הכל, היה יודע הכל. תמר חוק כותב בהקדמה, דברים שלא שמעתן אוזן מעולם. אם אני לא הייתי רואה, הוא אומר, לא הייתי מאמין. הוא אומר, מימות התנאים לא היה דברים כאלה. מראה יודע הכל, שיחת סקלים, שיחת שדים, שיחת מלאכי השרת, שיחת ושיחת ושיחת. והיה יודע סוע סוד שלב את הנר, והיה יודע, והיה יודע, והיה רואה מסוף העולם ועד סופו. והיה פחד, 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 לא יומן כי סופר. ונוער מסתכל לבן אדם, אמר לו, הכל. יום אחד בא אצלו איזה מישהו, אמר לו, רבנו, מה התיקון שלי? הסתכל לו על המצח, אמר לו את כל העבירות שלו, זה כמעט מת. אמר לו הכל. אמר לו כמה זמן, איפה הוא היה, כמה זמן הוא גר בעיר הזאת, כמה בעיר פלונית, מה עשה עם אישה פלונית, מה עשה שם. זה כמעט מת. אמר לו, רבנו, מה התיקון שלי? אמר לו, אתה? אתה צריך למות במיטת שריפה. הא? שריפה? ואתה מבטיח לי עולם הבא, אמר לו, כן. אתה תעשה לי? אמר לו, כן. אתם יודעים מה זה מיטת שריפה? שכן חושבים שארבע מיטות בית דין. סקילה, שריפה, הרג וחנק. סקילה, זורקים אותו מבניין שלוש קומות, נפל, מת, מת. לא, אחרי זה זורקים על הרעים, זה סקילה. שריפה, לוקחים אותה עופרת, מתיחים אותה, פותחים לו את הפה ושופכים לו אותה בתוך הגרון שלו. זה שריפה. הרג, סייף. חנק, משקעים אותו עד רקובותיו בזבל, לוקחים כמו צעיף, מסובבים לו סביב הגרון, זה מושך מפה, זה מושך מפה, זה נשמתו. אבל שריפה זה לא מדורה של הגבוה, אומר, זורקים אותו בפנים. ומותחים לו את הגרון, שופכים לו בפנים, עופרת רותחת. אומר לו, רבנו הארי, אתה מוכן? אמר לו, כן. בסדר? תבוא לבית הכנסת, יש לך תור ביום שלישי לשריפה. תבוא, למה? יש כמה בתור לפניך, שלא תפספס את התור. רבותיי, כל העיר באו לראות רבנו הארי עושה שריפה לבן אדם. כולם בוכים בעזרת נשים, אתם יודעים איזה פער זה, בן אדם שוכב. שם עופרת, הריח של העופרת עולה,
הכל מתחמם, בעבע, רבנו הרים מסובב את זה, הוא אומר פסוקים, הוא אומר לו, שר המנחה וחטאתך תחופה, תערר בתשובה, והוא בוכה, וכל הקהל בוכה, אתם יודעים איזה תוררות הייתה שם? וכולם מפחדים לראות איך האריזה, אמר לו, פתאום רבנו הרים, אומר, פתח את הפה! זה פותח את הפה, וכולם, לא! רבנו הרים מוציא צנצנת עם דבש, לוקח כפית, שם לו בפה. תעמדת עליי! תעמדת עליי! תעמדת עליי, כבוד הרב! אמר לו, לא, עמדתי לך, קום, קום! שר המלכה בחתך תרופה. אמר לו, מה? אמר לו, עצם העובדה שאתה הסכמת, זה כאילו עכשיו אתה נדונת בשריפה. אנחנו בדין, מה, אני יכול להרוג אותך בחיים, ואתה משוגע מה לסנהדרין? אבל אני עשיתי לך שאתה תבין. אומר רבנו הרי, דע לך. ברגע שאדם קיבל, זהו זה. הוא אומר, דע לך. נתתי תיקונים לאנשים, תקשיבו טוב, נתתי תיקונים קשים לאנשים שהם צריכים להיות שנים של תיקונים. ולפעמים אותו אדם, נתתי לו תיקון למשל ל8 שנים, ל10 שנים. ואותו אדם מת אחרי יום. אומר, מה בשמיים? אומר, בשמיים נידון כאילו עשה את התיקון 10 שנים, כי גלוי וידוע לפני השם יתברך, שאם היה חי היה עושה את זה, אז גם שמת זה כאילו עשה. אתם שומעים מה שזה? יש פלא יועץ, רבינו ליזר פאפו, תשמעו מה הוא כותב על הפסוק, כי יקח מועד אני משרים משפוט. אומר רבינו ליזר פאפו, מעלה בשלום, מה זה כי יקח מועד אני משרים משפוט? אומר, אדם יבוא לשמיים, יגיד לקדוש ברוך הוא, שואל אותו, תגיד לי, הרי תחילת דינו של אדם, לא דנים את האדם אלא על דברי תורה שנאמר, פותר מים ראשית מדון, ואין מדון אלא דין, ואין מים אלא תורה, אוי כל צמא לכו למים. קבעת העיתים לתורה? וואה. אומר רבי אליעזר פאפו, יבוא אדם לשם ושאלו אותו, למדת תורה? לא. למה למדת תורה? אתה יודע שאתה חיים ללמוד תורה? לא היה לי זמן. אמרו של עולם, הייתי תרוד על המחיה ועל הכלכלה, והייתי נובד השדה, והייתי צריך עמדת טובה וחווה. יקרא שם את כל ברכת המזון. טוב. ומה... בשבת עבדת? שלום, אני דתי. אז אם לא עבדת בשבת, בשבת למדת תורה? לא. למה? קראתי קצת ספורט בעיתון. ספורט? יש לנו פה מחלקה ספורטיבית מאוד מאוד בשבילך. תגיד, אתה משוגע? מה זה השטויות האלה? יום טוב, ימים טובים, לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל שיעסקו בהם בתורה. מה עשית ביום טוב? אומר רבי אליעזר פאפו, זה הפשט של הפסוק, כי אקח מועד, כשאני אקח את המועדים ואני אראה שבמועדים בזמן שהיה לך זמן ולא עסקת במסחר ובעבודה שלך ובאותו זמן למדת תורה, אני משרים אשפוט, אני אשפוך אותך למשרים ואז אני עושה חשבון, אם בכל המועד, ביום טוב ובכל המועד ובשבתות שהיה לו זמן הוא למד, מוכיח סופו על תחילתו, שאם היה לו זמן במשך השבוע ולא היה עובד, גם היה לומד, נותן לו הקדוש ברוך הוא שכר של כל השבוע כאילו למד. אבל אם בזמן שהיה לך זמן לא למדת, זה גילה כבר גם על הזמן, שאם היה לך זמן לא היית לומד, אז כבר נותנים לך עונש על הכל. שמענו איך שזה עובד. אור, כי נר מצווה ותורה אור. רבותיי, להעלות נר תמיד, שהנשמה שלנו, איך אומר שלמה המלך? בכל עת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך אל יחסר. בכל עת יהיו בגדיך לבנים, מה זה? לבנים הבגדים שלך, שלא יתלכלכו מהעבירות. ושמן על ראשך אל יחסר, זה התורה והמצוות. זהו זה. אבל אמר פעם, ראיתי אחד הפירושים אומר, מה זה ושמן על ראשך אל יחסר? בגדיך לבנים ושמן על ראשך אל יחסר. אתה רוצה לדעת איך צריך להיזהר בעולם הזה? זהירות? תראה לך בן אדם עכשיו לובש בגדים לבנים. חולרת בלך, יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך אל יחסר. יש לו בגדים לבנים, חליפה, שעולה 5,000 שקל. איך אדם נזהר? זהיר, כולו רועד, חליפה, יקרה. שמו לך קד עם שמן על הראש, אמרו לך עכשיו תלך, איך אתה הולך? איך אתה זז? ימלא! שלא ישפך טיפה! זה חליפה לבנה!
שמן על ראשך נחסר. כך תלך בזהירות בעולם הזה. לא תתלכלך, שאותו להבת של השלבת לא תדעך. אדם לא יודע, רבותיי, שאדם לומד תורה, אחד הדברים הכי נוראים, הגמרא אומרת, אין לך בעולם ביזיון יותר גדול מאחד שהולך ערום בשוק. תחשבו על זה. האדם פתאום הולך, למישהו לקח את כל הבגדים ואתה פתאום ערום באמצע הרחוב. מה אתה מרגיש? מעדיף למות, לא? איך אפשר לסבול דבר כזה? זה טירוף. זה טירוף. אין ביזיון יותר מהולך ערום בשוק. רבותיי, בעולם הבא יש מלבושים, כמו שיש מלבושים לגוף, יש מלבושים לנשמה. יש דבר שנקרא נשמתין ארטילאין, נשמות ערומות. אין בושה יותר גדולה בעולם הזה מללכת ערום שמה, זה בכלל. איך עושים מלבושים לנשמה? הזוהר הקדוש אומר שעל ידי שאדם לומד ועוסק בתורה, הוא עושה לעצמו חלוקה דרבנן. אתה תופר לעצמך בגדים לנשמה שלך. מה, אדם יבוא לשמיים ערום? איזה בושה. איזה בושה. אז מי שלומד תורה ולומד את התורה של הקדוש ברוך הוא ברצף, בלי קרעים, כתוב וקרעים תלביש נומה, כל הלומד תורה ומדבר באמצע, התלמודון עשה לו קרעים, קרעים. מה זה קרעים? קרעים שייך בבגד. הוא קורע את הבגד הזה שהוא תפר. אבל מי שלומד ברצף, רבותיי, יש לו בגד שלם. אז אדם למד שעה ברצף, אשרה ואשרה חלקו. שעתיים ברצף, אשרה ואשרה חלקו. אז יושב ולומד לומד תורה, בן אדם. רבותיי, החיים האלה עוברים. בשביל כאלה החיים לא היה צריך לבוא עולם שלם. בשביל זה שנעיה ונאכל ומחלות, ואת זה הרגו, וזה שחטו, וזה עשו ככה, ובסוף גם מתים. מי צריך את כל זה? אלא כל זה הכנה לעולם הבא. האדם, אומר הרמח"ל בספרו מסילת ישרים, לא נברא עבור מצבו בעולם הזה, אלא עבור מצבו בעולם הבא. אז מה אני עושה עם החיים שלי? איך אני מעביר אותה? בשטויות, באבלים? הרי מזה לא יישאר שום דבר. תראה את הסרט הכי טוב בעולם, אח שלי, אחרי שהקמת מהסרט לא נשאר ממנו כלום. הלוואי שלא נשאר כלום, נשאר מלא רשמים רעים בראש. תאכל את הלאפה הכי טובה בעולם, אחרי שסיימת לאכול, זה לא נשאר מזה כלום. הלוואי שלא נשאר כלום, נשאר בלגן בבטן. לא יודע מה שלא תעשה, איפה שלא תלך ושלא זה הכל דברים שאוהבים ונפסדים. כשהתעסקת בתורה, קנית לעצמך עולם הזה ועולם הבא. בין בזמן העסק שבתורה שנהנית והתמלאת פה באור יקרות, בין שתגיע לעולם הבא, שכר שלה, מרב טובך אשר צפנת לירך, פעלת לחוסים בך נגד בני אדם. להעלות נר תמיד, רבותיי, אותו נר זה הולך להיות דולק תמיד לעולם הבא. להעלות, לדחוף את הדברים למעלה, כמו אותו משל של אותו שועל, שהיה הולך בדרך, והיה רעב, ואמר לקדוש ברוך הוא, אני רעב, זמן לי אוכל, וראה כרם ענבים, והוא רוצה להיכנס לכרם, אבל הכרם הוא לא סגור בגדר, אז הוא מסתובב מסביב, והוא רואה איזה פתח, אז הוא מחפש איך להיכנס לפתח, אבל הוא רואה שהוא שמן מדי, אז הוא הלך ועשה צום רמדאן, שלושה ימים, ג' לילות, אחרי זה הוא מסכן כבר כולו נרקומן, ובקושי הוא הולך וכולו הגיע לפתח, והוא הצליח איך שהוא לעבור. הגיע לענבים, בן פורת יוסף, כל ענב כמו אפרסק. לא ישיב ידו מבלע, רק אוכל, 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 אוכל. נהיה בטטה, פתאום הוא אומר לעצמו, הלו, שכחת? אתה השועל, אתה הפיגח שבחיות, מה אתה טמבל? מה? עוד מעט יבוא בעל הבית, יתפוס אותך, הוא יראה לך בראש, הוא ישים לך שטיח יפה לקיר. ראש בסי, בוא נברח. בוא נברח! בא לברוח? איפה נברח? בא לעבור בפתח? בטטה. מה עושים? הוא יתפוס אותי! הלך התחבא מאחורי הכרם, לקח את כל העלים, שם עליו שיהיה הסוואה, שלא יקלטו אותו, עוד פעם שלושה ימים צור. אחרי שלושה ימים, עוד פעם הנרקומן שלנו, אה? צא החוצה? שכן, רעב, גם צמא. יושב בחוץ ועושה לכרם ככה. כרם, כרם, יפקיע עליך. מה אתה שווה? רעב נכנסתי, רעב יצאתי. אתה לא שווה כלום. למעלה מעליו היה עומד עץ אקליפטוס ענק, יושב למעלה עורב שחור משחור. זה לא רע! רע! מי שרע זה לא הכרם, זה אתה, ים טומטם. אתה, קוראים לך שועל פיקח, הכי
דפקט שראיתי. איך אתה מדבר? מה, אתה יכול להגיע אליי? תראה איפה אני פדח שאתה... אין לך סיכוי. אתה רוצה לשמוע מה יש לי להגיד לך? אומר לו, כן, מה יש לך להגיד? למה אתה מה שאני רואה? למה אני לא חכם? אכלתי, מה אתה רוצה? אז מה אתה רוצה מהקרן? כן, אבל מה הוא שווה? ראה אם נכנסתי, ראה אם יצאתי. אומר, זה בגלל שאתה אהבל, כמו שאמרתי לך. אומר, אז למה אני אהבל? תסביר לי. אומר לו, צמת, מצוין. נכנסת, מעולה. למה אכלת, יא מטומטם? אומר, אכלת, יא מטומטם. זמן לצום, להיכנס ולצאת, לא לאכול. אומר, לא אמרתי את זה. תאכל, תאכל בחוץ. איך אני אוכל בחוץ? אומר לו, תקטוף ענבים, זרוק החוצה, כמה שאתה רוצה. זרוק, אחרי זה תצא, תאכל, לא צריך לצום אותך. ولا אתה צודק. שואל? מטומטם. מי זה השואל הזה? זה לא אנחנו? בולעים את הכל בעולם הזה, אחרי שמישהו מת, מה כולם אומרים? אין לזה עולם זה. אתה לא? העולם מצוין, עשי. זרוק. קח מפה, זרוק לשם. תן חלק לשבעה, זה עולם הזה, מה שלא ממך, וגם לשמונה, זה עולם הבא. זרוק! מה אתה מבלע את הכל פה? מה עם תורה? מה עם תפילה? מה עם קדיש? מה עם קדושה? מה עם קריאת התורה? מה עם מגילה בפורים? יש יהודים רבותיים, לא באים לשמוע מגילה בפורים. יש כאלה שבאים רק בלילה. אתה אומר לו, למה אתה הולך בבוקר? אומר, שמעתי כבר. אני חושב שזה מגילת העצמאות? מה זה שמעתי כבר? מה זה הסיפור הזה? יש מצווה, כשם שחייב אדם לקרוא המגילה בלילה, חייב לחזור ולשנותה ולקרותה ביום. משנה מפורשת, שולחן ערוך מפורש. מה הקשר? מה שעשית אתמול בלילה? קמת בבוקר לבית הכנסת בפורים? שמעת קריאת המגילה, קריאת התורה? למה לא? מה, אתה לא יהודי? אתה לא חייב? זה חוב שכולו זכות, טיפש! אתה חייב להגיע מחר למשרד האוצר לקבל מיליון דולר. למה אני חייב? לא חייב לכם כלום, לא רוצה עוד קשר איתכם. טמבל, חייב להגיע לקבל מיליון דולר, תקרא את ההמשך. אתה חייב לקרוא מגילה שישלמו לכם בשמיים שכר אין קץ. תבוא לשמיים, אתה תקרא את הבשר שאין לך. למה אנחנו לא חכמים? למה? למה אדם לא מבין? למה אנשים חושבים שקדוש ברוך הוא רוצה חס ושלום לענות אותם? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. חייב. מה זה חייב? זה חוב שכולו זכות. זה עונש? זה עונש? ילד קטן, שאמא מאכילה אותו, אז היא צריכה לדרבן אותו שיאכל. שהוא גדול, הוא כמעט אוכל אותה. שיגדל לך קצת השכל, אתה תבין שמצווה זה דבר גדול, אתה תרדוף אחרי המצוות. אבל אנחנו קטנים. אז בואו לפחות נבין את זה, שיש לנו זכות למלא לעצמנו אוצרות, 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 להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. להעלות נר תמיד. נצח, עולם הבא. אצל האימח שמה ויעבד זכם, אצל שונאי ישראל, אם זה הנצרות, ואם זה כל הדתות, השאר הדתות, כולם מבטיחים עולם הבא. יש את ה... אתם זוכרים בפרס, את השהידים של פרס? השהידים שם היו הולכים עם מבטיחות פה. הם הולכים ללחמים, ילדים מגיל 13 עם RPG של מבטיחות של עולם הבא. מגיעים לשם, זה לא פותח. פתאום הוא פותח, נפתח לו הגיהנום. נותנים להם מבטיחות, על מי אתם שגרים? אתה שולח אותו להתאבד, להרוג יהודים שאין עבירה יותר גדולה מזו. פעם דיברתי עם ערבי. אמר לי, דע לך שקר, בקוראן אסור לפגוע בישראל ביהודים. אבל הם עושים נגד הקוראן. אסור. אבל הם עושים נגד הקוראן. אז הם עומדים ו... מישהו יודע מה כתוב בקוראן, אתם חושבים? יש סיפור על הרמב״ם. תשמעו סיפור על הרמב״ם. הרמב״ם, פעם, מלך מצרים, אתם יודעים, רמב״ם היה רופאו האישי של מלך מצרים. המלך מצרים אומר לרמב״ם, תגיד לי, אבל למה אתם עקשנים? למה לא תהיה בדת שלנו? אומר לו, הרמב״ם, תגיד לי, מה אני? אנחנו, הדת שלנו, דת האמת. אתה עוד פעם מתווכח על זה? אמר לו, אני לא מתווכח. כלום, אדוני, המלך, אני אומר לך, כל הדתות נגזרו מאצלנו, הכל זה חיקוי זול, עם כל הכבוד לך, כל המצאות. יש מקור, תורת ישראל. אמר לו, המלך, מי אמר? אמר, אתה יודע מה? אני אוכיח לך, בתנאי שאתה נשבע לי שאתה לא תכעס עליי. הוא נשבע לך. אמר לו, בוא איתי, תתלבש כמו אחד האדם שלא ירושת המלך. התלבש כמו אחד האדם, אמר לו, הרמב״ם, בוא איתי לבית הכנסת. אתה יודע איך אני מוערץ אצל היהודים? אמר לו, אני יודע.
בזמן הרמב״ם, מי שלא יודע, שהיו אומרים קדיש. אתם יודעים מה אומרים בקדיש? בחיי חון וביום יחון ובחיי דרבנו משה בר מימון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה. בתוך הקדיש שם של הרמב״ם מופיע. ככה היו אומרים קדיש. אין דבר כזה להזכיר את הרמב״ם בקדיש. זה הרמב״ם. הנשר הגדול, אין לנו מושג מה זה ממשה עד משה, לא קם כמשה, זה נאמר עליו. מביא לה לרעיון. אבל אתה יודע כמה מעריכים אותי היהודים, נכון? לא בטח. בוא איתי לבית כנסת בשבת ותראה בעיניים שלך. הרמב״ם מגיע לבית כנסת, יודעים, מאות יהודים, כולם עומדים, הרב נכנס, דממה, נשקים לו את היד. הרב יושב, הגיע קריאת התורה, הרמב״ם עולה לקרוא בתורה. בכוונה, הרמב״ם טועה בפסוק בקריאה. כולם עושים לו, ראיתם תימנים פעם? טוב, מתקנים אותו, הוא מתקן, ממשיך הלאה. עוד פעם, אחרי כמה פסוקים, עושה טעות. כמו דדר של עיזים. עוד פעם. כל רגע הרמב״ם, בכוונה, מתקנים אותו. אמר על המלך, ראית? רשמת? קלטת? יופי. בסדר? ראית איך הם מתקנים אותי? לא עושים חשבון, אני הרב, לא הרב. אמת, זה תורה, לא משנה, תהיה רמב״ם, תהיה תנא דבליהו. טעית? מעזירים, זה תורה, אי אפשר. אמת תורתנו הקדושה. אמר לו, עכשיו, מחילה מכבודו, אני מכיר את הקוראן שלכם טוב מאוד, יותר טוב ממך אולי אפילו, הרמב״ם יודע הכל. אני בא איתך למסגד, אני אתלבש כמו מופתי, תגיד להם שהגיע מופתי מאיזה חור, פחה, פח זבל גדול הגיע, ותגיד להם שאני אתן להם דרשה. אמר לו, עכשיו תראה, שב ותשתוק. רבותיי, הרמב״ם מתחיל לדבר, אומר להם, וכולם... יש שלב, תראה מי הגיע. הרמב״ם יושב ועומד שם ומתחיל לדרוש להם מהקוראן. מתחיל להגיד להם כל מיני מילים שלא קשורות. ארונות, שולחנות, כיסאות, מכונת כביסה, מכונת תפירה, אל תזכן, כולם. שעה הוא נורטל, מוכר להם תותים לא מאוסרים, תותים רקובים. והם כולם בולעים. שטויות והבלים! אף אחד לא העיר. הרמב״ם סיים, אומר להם, יופי, כולם, הוא הולך. אמר למלך, ראית? קבוצה של מטומטמים. מכרתי להם שטויות, לא כתוב מילה אחת מה שאמרתי בקוראן, אף אחד גם לא יודע הרי מה כתוב שם. וכל מה שאני מוכר הם קונים. ראית את ההבדל בין העם שלי לעם שלך? הם מה שהם מוכרים להם קונים. ראית אצלי? תהיה רמב״ם, מי שאתה רוצה להציג את הטעות? מהו? אני הרב! אין רב! יש אמת! תהיית גם הרב, תהה, הרב יחזור! זה תורה. רבותיי, בתורה אין הנחות לאף אחד. כקטון, כגדול, תשמעון. משפט אחד יהיה לכם. משפט אחד. לא משנה מי אתה, מה אתה, למה אתה ואיך אתה. משפט אחד. אמת? עד הסוף. אם כבר סיפרתי לכם על על בני דודים שלנו, אז אני אספר לכם סיפור מאוד יפה. בדיחה, מספרים שפעם חוסני מוברק רצה שיהיה לו טייס, אבל ערבי טייס זה קצת מסובך. הוא יטוס לתוך הים פתאום. אין לו כיוונים. פעם ראשון הראה לי איזה סרטון, אתה רואה ערבי ימיס עגלה, עגלה, עגלה ימיס, פתאום אתה רואה את החמור באוויר והעגלה באחורה, החמור תלוי ככה. מסכן החמור בעומס, אתה רואה את החמור באוויר והעגלה ככה. אין שכל. יורם סיפר, הנה יורם פה, תגיד לי אם זה נכון או לא. הוא היה בזמנו שוחט, איפה זה היה? בארגנטינה? אז הוא היה שם. אז הם היו צריכים לתלות ארון קודש. רצו לעשות להם שם להתפלל. אלה כל השוחטים. אז הם לקחו את הארון, העמידו אותו, אמרו לערבי תעמוד רגע, שנראה איך זה עומד, נלך להביא מסמרים. אז הוא מחזיק. מה הוא צריך לעשות? אחרי שהם גמרו למדוד להוריד. הוא מחכה להם, הם הלכו שעה וחצי להביא את הדברים, והוא אומר, כך, לא זז. טוב, זה המזל שלנו שאין להם שכן, ברוך השם. אז מה, אני חייב שיהיה לי טייסים. יש לך טייסים? חייב שיהיה טייסים. התחילו לאמן טייסים, מאמנים, לא יוצא אחד לרפואה. אלא מעל הפנים. אמרו, טוב, מטוס זה לא ילך, אדוני המלך, אנחנו נעשה הליקופטר. עשו הליקופטר, וואלה, מתוך 1,000, בקושי יוציאו 2. טייס ונווד, יושב לידו. אומרים, אדוני המלך, יש לנו טייס בהליקופטר! הביאו את הערבים, כולם באים לראות, בכיכר העיר של קהיר, כולם מגיעים.
וכל הערבים יושבים, יא סלאם, יא סלאם, יא סלאם, יא סלאם, ופתאום טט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 
יש לנו מטוס. פתאום רבותיי, חצי שעה סיבוב, רואים בום, המטוס מתרסק. שתי מתו, הלכו לעזאזל. הוציאו את הקופסה השחורה, רוצים לראות מה קרה. פתאום שומעים, מחמוד אומר למוחמד, מוחמד, באמא שלך, תחבט את הוונטילטור, קר לי. אז הוא חיבה את הוונטילטור. אתם מבינים? בסדר. ברוך השם שאין להם שכל. אבל זה צריכים לדעת, רבותיי, מה שימכרו לו, הוא קונה. תהיה שעיד, יהיה לך עולם הבא. יביאו לך 180, 200 נשים, 300, הוא מגיע לשם, מקבל 280 נחשים, אוכלים לו את הראש שלו, אוכלים לו. יבח שמם. תראו את הגמרא במסכת גיטין, מה הגמרא אומרת. הגמרא אומרת, ידע לך, אין גיהנום יותר עמוק ויותר אכזרי מאלה שפגעו בעם ישראל. כי נוגע בבת עינו בר מינן. אבל הם מספרים להם שטויות, מוכרים להם, על מה אתה עושה? זה מח שמו ביום חמישי שהרקת בחורה הזאת, איזה מוות. עם מח שמו. מה המדינה שלנו החכמים? הוא מחייך, מישהו סיפר לי, אומר לי, הרב, הוא יושב ומחייך. הוא מחייך. אני הייתי מתנדב לחתוך לו עץ באצבע עם קטר. מתנדב. עץ באצבע עם קטר, עם מח שמו על הפרצוף שלו, עם מח האסמו. והמדינה שלנו, רבותיי, אתה משלם מיסים, מהכסף שלך הם ממנים לעורך דין. אתה מבין על מה אני מדבר? נותנים להם כלא. אמרו לי ששבוע שעבר שחררו מלא מחבלים, כי אין מקום בכלא הישראלי, שחררו מחבלים. אתה מבין? אין מקום, שולחים אותו למקום. אני לא מבין את זה. מה כל כך מסובך? מה? אין מקום, שולחים אותו למקום. מה הבעיה? רבותיי, מתחת לאדמה יש מלא מקום. אני לא מצליח להבין את השטויות האלה. מישהו שיסביר לי פעם אחת ולתמיד, רבותיי, רוצח מתועב כזה, למה יש לו את הפריבילגיה הזאת לחיות? למה? אתם חושבים על מה אני מדבר איתכם? אתם יודעים איזה דבר מתועב זה? אתם יודעים, מסכנה, מה היא עברה עד שהיא מתה? אתם יודעים איזה פחד מכניסת לתוך יער, מה הוא עשה לנבלה הזה? למה מגיע לו לחיות? למה? למה מגיע לו לחיות, ריבונו של עולם? למה? לאף אחד אין תשובה לשאלות האלה. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אבל אשמים אנחנו. אוטובוס מתהפך. אבל אשמים אנחנו. מה אתם חושבים, שזה בדיחה? אמא, לילד בן 3 חודשים, ילדה, תינוקת, מסכן, מה הבן שלה עכשיו? מה הילד הזה? מה החיים האלה? 41 פצועים, רבותיי, זה בדיחה הדבר הזה? מישהו יתעורר פעם לחשוב, בואי נה, אני השם בשני הסער הגדול הזה? הלכו בירושלים, עשו מה שעשו בספרי התורה. צריך הרי לבכות. למה זה קרה? זה ערבים. לא, זה לא ערבים, זה אנחנו. אם אנחנו לא היינו מבזים את התורה, רבותיי, לא היה קורה דבר כזה לספרי התורה. לא. אם היינו מדליקים את הנר תמיד הזה שקוראים לו תורה, מי יכל לפגוע בתורה? אבל אנחנו לא מעריכים את התורה. מה הגמרא אומרת? מה זה כי דבר השם בזה? כי דבר השם בזה ואת מצוותו אפר, הוא מבזה את התורה. מי זה? שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק. אז מי מבזה את התורה? אנחנו. אז אנחנו גורמים לספר תורה שיתחלל. אז אנחנו בעוונות שלנו גורמים לספר לאוטובוס שיתהפך. אז אנחנו גורמים בעוונות שלנו לערבי אחד מנובל בן עוולה כזה שהגע בבת ישראל. יש תורה מונחת בקרן זווית. אוי להם לבריות מהעלבונה של תורה. למה לא תבוא לשיעור תורה בשבת? למה תבוא לשיעורי תורה ביום חול? למה לא תלמד עוד הלכה איך להיות יותר יהודי, אח שלי, להיות יותר יהודי, כן, פחות גוי. אני אומר את זה בכאב, רבותיי, היום זה גוי להיות. הרחוב זה הכל חוקות גויים. אין משהו סממן, לצערנו רבותיי, הסממן היהודי היום מטשטשים אותו. מה יש בכל המפלגות שהולכות, מה חרטו על דגלן, הגנץ הזה, הגיהנום הזה? מה הם חורטים על הדגל שלהם? שנאת תורה? גנץ היה רמטכ"ל? אני אפילו לא ידעתי מי זה גנץ, פעם בשביל לשמוע את השם שלו. לא בקיא, לא בהם ולא בשמותיהם, לא רוצה גם לדעת. מישהו אומר לי, אשתו זה זאתי שנלחמת בחיילים. אתם שומעים אבסורד כזה, מדינה שהרמטכ"ל אשתו נלחמת בחיילים? וזה הולך להיות ראש ממשלה, ואומרים, יש לו 20 מנדטים כבר בסקרים, 20, 22, והוא הולך עם לפיד. תגידו, לאן אנחנו הולכים? אני שואל אתכם שאלה, לאן? איך זה יכול להיות שאנשים כאלה אטומים? אתם לא רואים? מה, אתם עיוורים?
אתם לא רואים את כל הרצח שמתחולל פה בארץ בין בני, עזוב את הערבים, שאנחנו הורגים אחד את השני, ילדים! כל הסמים, כל הטינופת שהולך, אף אחד לא מתעורר כבר להגיד, די, די, תפסיק להיות עם ראש בקיר! אף אחד לא מתעורר. הוא חורט את לגלו ככה, בא ליברמן הזה, הרוסי הזה, שיחזור לרוסיה, שיחזור לקרח, שיחזור. מה אתה עושה פה? באת לפה לבלבל את המוח? הוא מראה, אמרו לי הרב, הוא מראה תמונות, מחבלים עם, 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 עם רובים, ומצד שני חרדים. הוא אומר, לאלה אני רוצה להוריד את הרובים, ולאלה לשים רובים בידיים שלהם. אתה רוצה לתת לנו רובים? אני כבר אמרתי, בשביל מה תיתן לנו רובים עם הרובים שיש לך, אתה לא יודע מה לעשות. החיילים אסור להם לראות, שנאמר, אל תירא עבדי יעקב. אסור לראות, אל תירא ישראל. הרי אם חבל יורה בך, אסור לך להחזיר לו, אם אתה מת, תירא בו. אבל אני מת, לא משנה, אז תלמד יחיורים שמתים. מרמרה מגילה על מדינת ישראל ממרמרת לנו את החיים. מה נותנו לו חיילים שם? רובים עם צבע, אתם יודעים איזה בושה? תן להם רובי מים וזהו, רבותיי, בוא נעשה צבא עם רובי מים. ומה בסוף? פדיחות! פדיחות, רבותיי, אנחנו מבוזים, תדעו לכם, בגלל שאין לנו תורה, זה ממש, מקבלים סתירות בפרצוף, מבוזים! הם באים לפה, אנחנו לכל השרירים ועושים דאווין, מביאים לחיילים, רובים עם צבע, פוצצים אותנו, בסוף שולחים אותם חזרה הביתה את המחבלים האלה ונותנים להם גם פיצועים. אתם שמעתם ליצנות כזאת בחיים שלהם, עוד מדינה כזאת, תראו לי אחד חכם שאתם רוצים, אחד. המדינה הכי מטומטמת שאתם מכירים. הייתכן שעם ישראל החכם הגיע לכזה שפל תחתית? כן, כשאין תורה, ואין חזון ייפרע עם. כן. הייתכן שיש מדינה כזאת, רבותיי, ש... אני נותן למחבלים היום תקציבים, והם אומרים לך, אל תביא, אני לא לוקח. ואתה צריך, תבינו, הוא עושה לך אבו עלי. לא, אם אתה עושה ככה, אני לא לוקח. לא, לא, תקחו, באמת, תקחו. קחו בוקס לתוך הפנים, קחו. קחו לתכם פגז לתוך המוח עם מה שמם וזכרם. אז נתניהו מתחנחן אליהם שיקחו. אתם מבינים את הבדיחה הזאת? איפה יש דברים כאלה? זה לא הוא, זה אנחנו. אני רוצה להגיד, זה לא הוא, זה אנחנו. מבזים את התורה, מקבלים פצצות לתוך הפרצוף, בושה לכל העולם. במקום להיות אור לכל הגויים, אנחנו היום חושך, תדעו לכם, חושך. כולם מסתכלים עלינו ומסתלבטים עלינו. זה מדינה מטומטמת. וזה לא משנה מי יבוא. יבוא גנץ, יבוא מנץ, יבוא פן, יבוא לא יודע מה, יבוא גפיל טפיש, מי שאתה רוצה שיבוא. קדחת. רבותיי, אם אין תורה, אם אין לנו כאן כוח של תורה, חבל על הזמן שלנו. תראו לכם, אם אין לנו פה כוח של תורה, אם כל אחד מאיתנו לא יתעורר ללמוד תורה, להיות דבוק בתורה. כמו שהקדוש ברוך אומר לו יהושע, איי איי איי, אתה רוצה להצליח? אתה רוצה להצליח, יהושע? אתם נכנסים לכבוש את ארץ ישראל, 31 מלכים, רבותיי, אתם חשבתם על זה? 31 מלכים הולכים נלחמים כמו מכונת מלחמה, מפרקים את כולם. לא נשאר אף אחד, מחסקלים את כולם. כל מלך שהיה, שחטו אותו. שחטו אותה. ואחד מעם ישראל לא מת. חוץ ממלחמת העי, שכתוב שם 36, יש מחלוקת בחז"ל אם זה 36, או שזה יאיר במנשה שהיה קשול, שקול כרובה של סנהדרין. רבותיי, נלחמים עם 31 מלכים שהיו פה בארץ. אנשים שבאו ממצרים, בקושי יודעים להילחם, מפרקים את כולם. באים אליהם כמה עמים וככה, וחסלים את כולם. ואחד לא מת. ואם פעם אחת קרה שמתו, יהושע קורע את בגדיו ובוכה, וכשהוא אומר לו, תדע לך שזה בגלל שהיה חרם בעם ישראל. תתקן את החרם, אתם יכולים ללכת למלחמה, הכל יהיה בסדר. וכך היה. עם ישראל, רבותיי, לא תלוי בדבר כזה, בטיל, פיתחנו טיל כזה, תפתח את כל הטילים שבעולם אח שלי. הנר המערבי דולק. הנר המערבי דולק. עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים. למה עומדות היו רגלינו במלחמה? למה ניצחנו? בגלל שערי ירושלים העוסקים בתורה. שערים המצוינים בהלכה, ככה אמרו חז"ל. חובל עול מפני שמן. מה זה חובל עול מפני שמן? הגמרא בסנהדרין? חובל עולו של סנחריב מפני שמנו של חזקיה שהיה דולק בבתי כנסיות ובתי מדרשות. יושבים לומדים תורה. הדתיים האלה מבזבזים חשמל. אם יש מישהו שמשתמש בחשמל נכון ולא מבזבז אותו, זה היחידי שיושב ולומד תורה. אתה מבזבז את החשמל על הוידאו שלך ועל השטויות שלך ועל הקולנוע שלך ועל הכדורגל שלך עם הטונות של הפנסים שלך. זה בזבוז. אם יש מישהו שמשתמש בחשמל נכון, זה אותו אחד שיושב ולומד תורה, נשמה שלי. הוא מחזיק את העולם, לא בריתי יומם ולילה, חוקות שם בארץ לא שמתי. אנחנו מבלבלים את המוח, למי? למי אנחנו מבלבלים את השכל?
אחים יקרים, דעו לכם, אין לנו שיעור אל התורה הזאת. אין לנו שיעור אל התורה הזאת. אם יש משהו שמגן ממחלות, מגן מצרות, מגן ממחבלים, מגן מתאונות, הכל, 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 הכל. תורה גונה מגנה ועצו למצלה, בין בעידן הדה עסיקבה, בין בעידן הדה לעסיקבה. לא משנה, בעוסק לא עוסק, תורה מגינה. יש לנו מושג מה זה תורה? מה הקדוש ברוך הוא אומר ליהושע? אומר לו הקדוש ברוך הוא ליהושע. איך כתוב שם? איך הלשון של הפסוק? כתוב שם, והגית בו יומם ולילה. איך זה מתחיל לפני כן? איך הלשון של הפסוק? כי אז תצליח את דרך אחר. ואז תשכיל. לא ציוויתיך חזק ואמץ. אל תערוץ ואל תחת, כי מחד רונך ואחד שאתה תלך. מה כל הכוח שלך יהיה? רק חזק ואמץ. רק חזק ואמץ. זה הכוח, חזק ואמץ, חזק בדרך ארץ ואמץ במלחמה. איך? על ידי מה? על ידי והגית בו יומם ולילה. תלמד תורה. מה הגמרא מביאה שם מסכת מגילה? יהושע. יהושע יושב עם עם ישראל, הולכים להילחם עם יריחו, עם עי, ורואה יהושע מלאך השם וחרבו שלופה בידו. אמאלה, אתם יודעים איזה פחד? לראות מלאך השם וחרבו שלופה בידו? יהושע ראה אותו, אומר לו, הלנו אתה אם לצרנו. מה זה הלנו אתה אם לצרנו? אומרים התוספות, מסכת מגילה. הלנו אתה אם לצרנו. אומרים חז"ל, באותו לילה ביטלו עם ישראל שתי מצוות גדולות. אחד, לימוד תורה, ולא סתם, שהיו עסוקים במלחמה, והיה להם פנאי. ואחד שביטלו תמיד של בן הערביים, ביטלו קורבן. שואל אותו יהושע, אומר התוספות, הלנו אתה? למה באת? אתה כועס עם חרב, מה עשינו? לנו אתה? באת בגלל לנו? תורה ציווה לנו, משה, בגלל ביטול תורה? אם לצרנו, האם בגלל שביטלנו קורבן תמיד של בן הערביים, שקורבנות זה נגד עצרים עלינו? אמר לו, אתה באתי! מה זה אתה באתי? מתי הוא בא? בלילה. בלילה זה זמן קורבנות או לא? אין זמן הקרבת קורבן בלילה, רק ביום שנאמר, ביום מקריב את קורבניהם, רק ביום מקריבים ולא בלילה. אז מה זה אתה באתי? על לימוד תורה באתי! קורבן לא משנה! מה עם התורה? למה לא לומדים? שמעתם מלאך מגיע? שדה הקרב, למה אתם לא לומדים תורה? אתם תארים לזכם רבותיי, אם הצבא שלנו היה ככה, אמר הבאי, כל העיילים, אנחנו מחפר רבות ולשחיר ולשחיר, ערבית, ערבית! אתם יודעים איזה צבא היה לנו? אני רוצה לראות את הגבר שמרים את האף שלו בעולם. גבר שמרים את האף שלו בעולם. באותו רגע לא היה לו אף. אין לי בזה צל, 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 ספק. מבחינת מציאותית, אין לנו כוח לשרוד בעולם שנייה. כולם רוצים לטרוף אותנו. מה מחזיק אותנו? רק תורה. רק התורה. היא שמגינה, הגון למגנה והצוי למצלה. כמה זרות מזהיר משה רבנו את עם ישראל לפני שהוא מת, שלא יעברו על התורה. כמה זרות מזהיר יהושע את עם ישראל לפני שהוא מת. אל תעברו על התורה, אני יודע. כי ידעתי כי אחרי מותי, כי אשחית את השחיתון. ועשיתם לכם פסל כתמונת כל סמל. ועשיתם הרע בעיני השם אלוקיכם. ואז הקדוש ברוך הוא חס ושלום וחס ושלום וחס ושלום. צרות מתחילות מעבירות. הצלחות מתחילות ממצוות ולימוד תורה. ואין למעלה מהלימוד בתורה. אין. אין יותר גדול. גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשו. אז השרת באדם שבאמת זוכה לזה. שמחזיק את התורה בלימוד, את העולם בלימוד התורה שלו. אנשים רואים מלחמה. סוס מוכן ליום מלחמה ולשם התשועה. אנשים רואים אנשים חזקים, נבהלים. מה אתה נבהל? זה הכוח שלנו. שמעתם על בר כוכבה? אתם יודעים מי היה בר כוכבה? רבי עקיבא אפילו טעה בו, חשב שהוא משיח. קרא לו דרך כוכב מיעקב. אמר לו, זה משיח. בר כוכבה, רק לתת לכם מושג, להבין מה היה הכוח שלו. אתם יודעים, אנשים אומרים, אני רוצה להיות לוחם, לוחם. אני רוצה להיות קרבי. אם לא קרבי, אני לא הולך לצבא. תראים את הגברים האלה שאחרי שבועיים באים בוכים לך הרב, תשחרר אותי הרב. אתם כמה כאלה ראיתי? מה זה? אני רק לוחם. אחרי שבועיים לוחם, אני רק בוכה. איזה לוחם? אתה יכול להיות לוחם? שימו לך לשמור, אתה תמות. יבוא מחבל, תגיד לו, אני הולך, תבוא אחר כך. אתם יודעים מה זה צבא של בר כוכבא? אתה רוצה להתקבל לצבא שלו? אין דבר כזה, יש לי פרופיל 97, אני יכול לרוץ. תרוץ בבית. פה זה לא עובד ככה. הבחינה הראשונה שהייתה אצלו בהתחלה זה היה, אתה רוצה להיות אצלי? אני רוצה להיות אם אתה אמיץ.
מה, מה המבחן? קח את הבוען, שים בפה, תן ביס, תוציא את הבוען, תירק אותו החוצה. מה, אתה השתגעת? נכנך לקנה שוקו ולחמני, אני חבא איתם. אתה צריך קייטנה של זה, פה לא. באו החכמים לחכמי ישראל לרבר כוכבה, אמרו לו, תגיד לו, עד מתי אתה עושה את עמו של אלוקנו בעלי מומין, אתה נורמלי? תעשה מבחן אחר. אמר, אין בעיה, מבחן אחר. שימו לב במבחן הבא, קצת יותר קל. אתה רוצה להתמחר לצבא שלי? אין בעיה. קח סוס, תעלה עליו, תדהר, ובאמצע הדהירה עם יד אחת תוציא עץ ערז ותביא לי אותו. אפשר לנסות בבית. אתם תישארו על העץ. מי יכול את זה? עץ ערז באמצע דהירה עם יד אחת? תגיד לי מה זה, בני אדם או שזה בובקטים הוא יחזיק שם? רבותיי, וכל הצבא שלו כאלה, תראו לעצמכם, הוא דוהר? אתה רוצה עוד עץ? אתה מבין מה אני מדבר איתכם? אנחנו נתפוס העשב ואנחנו נשאר על הרצפה והסוס ימשיך. העשב אתה תתפוס שאר למטה. עץ! פשוגעת! רבותיי, זה הצבא של בר כוכבא. מי זה בר כוכבא בעצמו? תקשיבו טוב. חז"ל אומרים, הוא עומד על החומה. הם יורים עליו אבנים של בליסטראות. אתם יודעים מה זה אבני בליסטראות? יש ארוגתקה, זה בגודל של בניין. יש לו מותחן ענק, ושמים על שם אבנים, בגודל של אבנים של הכותל המערבי, כאלה, ראיתם? וזה עף. תארו לעצמכם, עומד על החומה, והאבן שמגיע, הוא נותן לה ביתה. מה ביתה? תבעד באבן הזאת שהיא עומדת, תראה, אם אתה לא הולך לאשפוז, שיחליפו לך רגל. רבותיי, שהיא עפה, היא נהיית כבדה פי כמה, הוא נותן ביתה לאבן, מחזיר אותה לאויבים, הורג את כולם. כולם אמרו, זה, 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 וואלה, זה, כבר עשו ממנו אלוה. אבל בר כוכבא עשה טעות. בר כוכבא התגאה. אמר לקדוש ברוך הוא, אני מסתדר לבד. אתה מסתדר לבד? טוב, טוב. מה מביאה שם הסיפור במסכת גיטין על בר דרומה? קופץ, מוריד 400 איש, 800 איש מקחת. מה אמר לקדוש ברוך הוא? לא תצא אלוהים בצבאותינו, אל תעזור, אנחנו מסתדרים לבד. מסתדר לבד? באותו יום מת. בר כוכבא חשב שהכוח שלו. מאיפה הכוח שלו היה באמת? זה אני רוצה שכולם ידעו. מאיפה הכוח שלו היה באמת? מישהו בא למלך, אמר לו חבוב, תדע לך שהכוח שלהם זה לא מבר כוכבא. אמר לו, ממי? אמר לו, בוא נראה לך. הלך הראה לו את רבי אלעזר ברבי צדוק. רבי אלעזר ברבי צדוק התענה 40 שנה, רבי צדוק התענה 40 שנה כדי שלא תחרב ירושלים. אמר לו, זה מחזיק את כל העסק. זה לא הוא, זה הוא. רבותיי, הוא הלך, נתן לו בעיטה, הרג אותו. באותו יום שהוא הרג את רבי אלעזר ברבי צדוק, אותו יום שנהרג, סליחה, זה היה בר כוכבא בעצמו שהרג אותו. הוא שמע אותו מדבר, נכון, מחילה. הוא שמע אותו מדבר, הוא חשב שהוא מדבר עם הזה, עם האויבים, אז הוא חשד בו והוא הרג אותו. באותו יום, בר כוכבא מת. וכשהוא מת, אז הם רצו לעשות דאווינים. איך הוא מת? מי יכול להרוג אותו? אף אחד יכול להרוג אותו. הוא הלך לשירותים בן נחש והרג אותו. אומרת הגמרא שהאויבים ראו אותו, חתכו את הראש לו, הביאו למצביא הגדול להראות לו. אמר להם, זה אתם לא הרגתם אותו. אף אחד לא יכול, זה רק השם לקח אותו. זה אי אפשר לקחת דבר כזה. מי שמר על ירושלים? לא הענק הזה עם השרים. אותו צנום שיושב בצד שם, טענה 40 שנה, הוא לא יכול, הוא מרים כוס, הוא הולך ליפול. אבל הוא החזיק את ירושלים במצור, בבר כוכבא. הייתי יכול לראות את בבא סאלי יושב שם בנתיבות רזה, מרוב תעניות, אומרים שהיד שלו יד שקופה, הייתה שם, ככה היית רואה שקוף מתחת מה נעשה. הוא החזיק את ארץ ישראל, את העולם כולו עם התפילות שלו. הוא הצפקד עקרות, הוא הקים נכים מהכיסאות, הוא פילי פלאות, רבותיי, גדולי עולם. אם זה היה סטייפלר, ואם זה הרב שח, ואם זה מרן הרב עובדיה, ואם זה הרב כדורי, ואם זה... בואי נע, הם בארץ, אבל איפה הם למעלה שם? שולם מוצב ארצה ורצו משהו מגיע השמיימה. ואנחנו מתעסקים. נותנים לילדים לשחק עם איזה משחקים. מישהו שסיפר לי, אומר לי, הרב, יש איזה משחק, שכחתי איך הוא קרא לזה. משהו עם נייט, לא זוכר מה זה. פורד נייט, גיהנום נייט. אמר לי, הרב, אתה לא מבין, אתה לא מבין. אומר לי, יושבים ילדים, משחקים בזה עשרות שעות. אומר לי, זה הורגים אחד את השני. רק להרוג, להרוג. אומר לי, הרב, אתה לא מבין, מה שהיה, סיפרת אז על הפוקימון, אומר לי, זה בדיחה. אומר לי, אני יושב אצל ההורים, הם מדברים על זה בשולחן שבת כל השבת. הם כל הזמן חיים את זה, מדברים מטורפים. תגידו לי, רבותיי, לאן אנחנו נלך? לאן ניסע את החרפה שלנו? כל שהילדים שלנו ילמדו תורה,
ילמדו יראת שמיים. מה הם עושים? הם לומדים איך להרוג. אתם חושבים שהמשחק הזה זה בדיחה? היום הוא משחק את זה במשחק להרוג, מחר זה יוצא לו בפועל. הוא לא יודע למה זה קרה לו. תאמינו לי, הוא לא מבין איך הוא רצח. אבל אתה עשית את זה. היום דיברתי עם אחד התלמידים שלי, הוא מסיע ילדים בהסעה. אז הוא אומר לי, הרב, אתה יודע מה אמר לי הנהג של המונית? שואלה, אתה דתי, אולי תעזור לי. הוא אומר, מה? הוא אומר לי, יש לי הבן שלי משחק טלוויזיה, הוא משחק בזה כל יום 10-12 שעות. איך אני מוציא אותו מזה? ילד בן 8, מה, ניקח לו איזה? אני לא יודע איך להוציא אותו, זו התמכרות מפחידה, הוא לא יכול. תגידי איך העולם שלנו נראה? כיפק. כיפק למדינת ישראל. כיפק. כיפק לכל ההורים הגדולים. תראו לאן אנחנו מתגלגלים. מחריבים את העולם שלנו. מה הם יודעים לעשות? לתת מוסר לבן תורה שהם רואים אותו. מה יהיה ממך? ואיזה כסף תביא הביתה? מה, אתה תהיה דתי, מאיפה יהיה לך כסף? והבן שלך שיהיה נרקומן זה בסדר? והבן שלך שיושב 12 שעות שורף אתם כולים ליד המחשב היום, ומחר מחותם אולי הוא יעשה 16 שעות, הוא יחמיר? מה יהיה אז? יש להם עוד את התעוזה ואת החוצפה לבוא לתת מוסר לבן תורה. לבן דוד שלהם, למה הוא מרגיש גבוה מעליו? מה, אתה לומד בישיבה? מה, אתה לא מתבייש שההורים שלך יפרנסו אותך? מה, אתה כל החיים רוצה להיות תלוי בהורים? לך תעבוד? הלו, הלו, אם להורים שלי יש כסף בזכות שאני לומד תורה, אם אבא שלי היום לא חולה ולא צריך ניתוח לב ב-50,000 דולר בארצות הברית, זה בזכות הלימוד תורה שלי שהוא משלם לי 800 שקל בחודש. אתה מבלבל את המוח. לא רק את אבא שלי מציל, את כל הדור אני מציל. מי שלא רואה את זה ככה, הוא כופר. שידע לעצמו, הוא כופר. תורה גונה מגנה, זה לא בדיחה, זה לא ספר בדיחות. זה אמת. כך צריך לחיות יהודי. מה זה הקשקושים האלה? אתה בא לתת מוסר למי? במקום שיתפוס באמת, נראה אותך, תדבר עם הוא עם המחשב, לא תקבל ממנו איזה מגייץ לתוך הראש. תגיד לו, תגיד לו. מה, אתה משחק במחשב? תראה, לא תלך איזה פצצה. לך, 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 לך. הם חוצפנים, הם לא רואים בעיניים. למי הוא בא? לבן תורה, יודע שהוא עדין, אז הוא יכול לרדת עליו, והוא יעשה לו כזה. בשביל מה אתה עושה את זה? בשביל מה? אין לך בושה בפנים, על מי אתה ממריד אותו? על הקדוש ברוך הוא? אם היום חס ושלום בגללך, בגלל מילה שלך הוא ירד מהתורה, מי ישלם על זה, אתה יודע? מגרד לך הגוף? לא יהיה לך, יקראו לך את הנשמה בשמיים. בשביל מה אתה עושה את זה? בושה. בושה, בושה. במקום שאותו אדם שרואה את הבן שלו כך מתדרדר, או לפחות יתבייש בעצמו שהוא רואה את הבן של מישהו במשפחה שזכה ללמוד תורה, יגיד לו, כל הכבוד לך, אשריך, וואלה, אין עליך, תמשיך ככה, וואלה, תקח, קח כסף, קח, רק תלמד, אני מוכן לתת לך הכל. אתה הולך ונלחם בילד, אתה לא מתבייש. אוי, לעלות נר תמיד, לעלות נר תמיד. זה הנר, רבותיי, זה האור שלנו. זה האור שלנו. עם ישראל הולכים לאורה של התורה במשך דורות על גבי דורות. זה עמוד האש בראש המחנה. זה מה שמציל, יציל ויציל בכל הדורות כולם. זה מה שיש לנו, אין לנו שיעור אל התורה הזאת. כולנו נתפלל לקדוש ברוך הוא שיזכה אותנו. ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתו של הקדוש ברוך הוא באהבה וברצון, בשמחה ובששון. נזכה לגאולה השלמה בקרוב בימינו, אמן ואמן.